you dance if I asked you to dance? כן, שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן במשדר מיוחד בעקבות אירוע דרמטי של מנהיגי העולם שמברכים את עידן ומורן. אנחנו נעבור מיד הישר לטהרן, שם נושא כעת דברים הנשיא אחמדינג'אד. هر ایرانی یک سفیر ما نباید در روسیه یه سفیر داشته باشه. هر ایرانی یه سفیر اخلاق، سفیر محبت، سفیر انسانیت، سفیر وفاداری، سفیر پاکی، سفیر عدالت، سفیر دلسوزی برای مردم، سفیر دعوت. الحمد لله الذي أمر بالعدل والإحسان ونهى عن الظلم والعدوان. أما بعد، أيها الشعب الأمريكي، سلام على من اتبع الهدى. الأخوة المواطنون، الأبناء شباب مصر وشاباتها، أنا سنوجه نداء للملايين من الصحراء إلى الصحراء، وسنزحف أنا والملايين لتطهير ليبيا شبر شبر، بيت بيت، دار دار، زنقة زنقة، فرد فرد، حتى تطهر البلد من الدنس والإرجاس. لا يمكن نسمح لليبيا تضيع بين يدينا بدون مبرر. على ما يحصل تجاه المسجد الأقصى الآن من عملية تدمير منهجية لا نسمع عنها إلا فيما ندر، ولا أعرف إذا كانت اللجنة العربية أو الجامعة العربية ستشكل لجنة لمعالجة هذا الموضوع. لا أعرف. It doesn't matter who you are or where you come from or what you look like or where you love. It doesn't matter whether you're black or white or Hispanic or Asian or Native American or young or old or rich or poor, able, disabled, gay or straight. You can make it here in America if you're willing to try. Con los terroristas. and do the Harlem Shake. וואי, הם מצלמים, נו. מורן ועידן, מזל טוב. המון המון מזל טוב. תביאו לנו הרבה ילדים, חיינים קטנים. 3 גג. 5, 6, משהו כזה. אוהבים אתכם! אוהבים אתכם! אוהבים אתכם! אוהבים אתכם! מורן ועידן מקסימים, אוהבים אתכם מאוד. נשיקות, נשיקות. מורן ועידן היקרים, הערב הזה הוא נקודת ההתחלה, זה לא רק טבעת, כוס וסמלה. התקליטן והסמלה אכן חשובים, אבל הכי חשוב שאתם אוהבים. בונים יחד משהו קדוש וייחודי, זוגיות המבוססת על כבוד ההדדי. שיתוף, נתינה, הבנה ותמיכה. בית של אור, ערכים ושמחה. אז תשקיעו באירוע בכל הפרטים, אבל יותר מכל תשקיעו בזוגיות שאתם בונים. באהבה גדולה ובבריחת ההצלחה. ומזל טוב. אמא, חנן ואבנר. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. נו, ביי בוז, תכבה את האור. די, תעזבי אותי. שיט, לא צחצחתי. אין צורך להודות לי, אני יודע שהחתונה הזאת היא בזכותי וקצת בזכות ענבל. אני חושבת שקצת הרבה. נכון. הכי טוב זה לפיקוד שעושה יומיות, והיינו משאירים לכם ככה את המשרד לבד בלילה, ושם הכל התחיל. הכי טוב על העונשים שדני היה נותן, שהיה משאיר אתכם לילות. נכון. אז שיהיה לכם הרבה מזל טוב. לא יצא לי. אני מפחדת להגיד כאילו על להתרבות, כי עוד עידנים זה נראה לי קצת בעיה.
22 לחצות, יוצאים הלילה לבלות, ואת הכי רוצה לרקוד, אבל אני לא יודע. במסיבות של הכיתה הייתי מלך הרחבה, אבל מאז זה השתנה ואני די צולע. תזיז לימין, כאן נהיה לשמאל, את עליי צורחת, זה לא משנה כשהקצב עולה, העיקר שתזיז את התחת. איך שזה עושה לי טוב לרקוד ולא לחשוב, אז מה אם אין לי קורדינציה? מזל טוב, המון בריאות, אושר, אהבה, הצלחה וזהו. בהצלחה עם הרודן. אחי, אוהב אתכם, אחי. מורן ועידן, המון מזל טוב, אוהב אתכם, שנה הבאה בברית. זוג יפים, שיהיה לכם שנות אושר ונישואים מוצלחים. מורן ועידן, אוהב אתכם להמשך שנים של נרגילות ועישון. מורן ועידן, המון מזל טוב, אוהב אתכם המון, ושנה הבאה בן זכר. מורן ועידן, המון מזל טוב והמון ילדים, אמן, עוד השנה בן זכר ותאומית. אבל הרכב לא מניע.